כל הכדורי, כל החתולים התקבצו סביב האוכל היבש ששמתי להם בתפזורת וגם בקופסה. ככה כל אחד יש לו את המרחב שלו, ואני מאוד נהנה והם מאוד נהנים. וכמובן יש לי את החתול VIP הג'ינג'י, שהוא נותן, היחידי שנותן לי ללטף אותו, וממש מבקש שאני אלטף אותו. וזהו, חג עצמאות שמח גם לחתולים.